בהמשך לנעוריי, אני חושב שהתעניינתי בנושאים של חברה וגם פוליטיקה, ממש בצעירותי. גדלתי בבית שאבא שלי היה בעל השקפת קומוניסטית, בעיקר בתיכון. גיבשתי לעצמי עמדה של השקפה אידיאולוגית סוציאליסטית, עם דגשים מרקסיסטיים כמובן. ומלחמת ששת הימים הייתה איזשהו מקום שממנו זזתי יותר לפעילות. נלחמתי בששת הימים, אבל לא התלהבתי מכל החגיגות הניצחון, והייתי, אני חושב, עם מעט מאוד אנשים שחשבו אז שבאמת צריך, זה ההזדמנות לעשות הסדר מדיני, פוליטי, פיוס בין העמים. פעילות ככה מאוד אינטנסיבית הייתה לי החל משנות ה-80 מתישהו, באמצעות או דרך הפעילות שלי בשלום עכשיו. באינתיפאדה הראשונה הייתי מאלה שהלכו לבקר בכל מיני כפרים, אני עשיתי קשרים מאוד טובים כבר באינתיפאדה הראשונה בשומרון, באזור שכם. הגיע התור של אוסלו, זו הייתה תקופת פריחה בעבודה הפוליטית מול פלסטינים. זה היה נפלא, כי באמת הייתה תחושה שהנה בכל זאת הולכים להגיע לאיזשהו הסכם. עוד לפני האינתיפאדה השנייה הייתי שותף גם לפעילויות נוספות, כמו למשל הוועד הישראלי נגד הריסת בתים, שהייתי אחד מיוזמיו ומקימיו. אז היינו עושים פעולה ישירה. זאת אומרת, אנחנו היינו קבוצה של מה שבצרפתים רואים אקסיון דירקט, פעולה ישירה, היינו הולכים ובונים. באינתיפאדה השנייה זלחתי את שלום עכשיו במידה רבה, אפשר להגיד, כי שלום עכשיו פחדה קצת שיזהו אותה עם גורמים של עוינים, של טרור. מצאתי לי מקום בבית, נגיד, במקומות אחרים, כמו למשל תאיוש. בגלל האינתיפאדה ובגלל שביקרנו בהרבה מאוד כפרים וישבנו ופגשנו המון אנשים, הובהר לנו שיש בעיה מאוד גדולה לפלסטינים למסוק את הזיתים, לאבד את הכרמים, לחיות, להתפרנס מאדמתם, מפי עמלם. הקמנו את מה שנקרא הקואליציה למסיק, ומאז אנחנו מלווים את המסיק, אנחנו מלווים את הנושא הזה כבר, אני חושב, השנה הזו הייתה השנה ה-19 או ה-18 שאנחנו עושים את זה. יש פעילות נוספת כמובן שהיא בבקעת הירדן, ששם ישראל לוטשת את עיניה עוד מאז תוכנית אלון. הפלסטינים בקושי, אני לא זוכר מספרים מדויקים, יש להם כאילו זכות להיכנס לפה, לעשות בבקעת הירדן, על שטח של משהו כמו 10-15% ולא יותר. למרבה הצער, ההתפתחות שלהם הדמוגרפית היא שלילית. וכל מה שנעשה היום זה לנסות לתחזק את הקיום שלהם. אני עושה הרבה פעמים גיוסים של תרומות בשביל לקנות יריות ובשביל להקים אוהלים שהפילו, כי המדינה הורסת, או לפעמים לשלם קנסות על רכב חקלאי או רכב כזה או אחר שהמדינה מחרימה. עיקר פעולה נוסף זה הפעילות שלנו בנגב, בעיקר עם תושבי הכפרים הבלתי מוכרים. הפעילות מאוד אינטנסיבית בעשור האחרון היה
שבכפר אל הרקיב, הבלתי מוכר, ליד רעת, לא רחוק מרעת, מצפון לבאר שבע. זה הכפר של כמה מאות תושבים, ב-2010 עשו אותו. אז זו הייתה הריסה הראשונה, ממש כליל. אחר כך בנו כמעט את כולו בחזרה וכל התושבים נשארו בכפר. מאז 2010 הרסו את הכפר הזה כבר כמעט 140 פעם. השלטונות עושים את כל ביכולתם כדי להעיף אותם. אחת השיטות זה לפגוע בכיס. עומדות נגדם תביעות על ההריסה ועל הדחפורים, איזה 1,800,000 שקל שהם חייבים עבור זה שהצבא, שהמשטרה והשלטונות הועילו להרוס להם את הכפר. ואנחנו, פורום הכרה, לקחנו על עצמנו אחריות מסוימת על הפעילות של הבאת מתנדבים ופעילות מחאה ופעילות מה שנקרא פעולות בשטח, כמו למשל זריעה. והשקפת העולם הבסיסית שלי היא השקפה שמאמינה שביסודו המין האנושי הולך להיות יותר טוב כל הזמן. אני מאמין היום במדינה דמוקרטית, לא רצוי שתהיה חילונית כמובן, מדינה דמוקרטית חילונית מהנהר ועד הים. הייתי רוצה להשאיר לילדיי ולנכדיי ולכולם בעצם, להשאיר מדינה שהיא מדינה חומלת, שהיא מדינה שיש בה שוויון, שהשלטון בה הוא דמוקרטי אמיתי, שיש בה שוויון זכויות, מדינה שהיא מדינת רווחה, שהיא דואגת לחלשיה, שהיא מספקת את המינימום הנדרש לכל אזרח ואזרח בחייו. וזה מספיק לי. במשך 70 שנות קיומה של מדינת ישראל, החברה היהודית מתנהלת באופן נפרד לחלוטין מהחברה הפלסטינית. בתרבות, בשפה, במגורים, במערכת החינוך ובעצם בכל תחום חיים כמעט. איך ההפרדה בין החברות הפכה להיות כל כך טבעית? מה הבסיס של ההבנה כי נגזר עלינו לחיות בנפרד? והאם קיימות אפשרויות אחרות? הכמיהה הזאת להיות חלק מהמזרח התיכון, אבל ההתכחשות למזרח התיכון. זה לא רק לפלסטיניות, זה לערביות של המזרח התיכון, זה לערבית. הדאונגרד של השפה הערבית בחוק הלאום הוא לא משהו שהוא תאונת דרכים, זה הדאונגרד שהיה בשנות ה-50 וה-60 למזרחיים, אל תדברו, אל תשאירו בערבית. מחיקת הערביות מהמרחב הישראלי בכלל ומעולה מדינות ערב בפרט נעשתה תוך סימון השפה הערבית כאויב, המוזיקה הערבית כזולה ומטופשת והמנהגים הערבים כפרימיטיביים וחשוכים. במקביל, מדינת ישראל האדירה את התרבות האירופאית והפכה אותה לנשגבת. מעבר לחשש מערביות ומהסביבה הטבעית שלה, גנרלים וקמפיינים שונים מתריעים בפנינו על הסכנה הדמוגרפית, עיבוד הרוב היהודי. הוא זה שבגללו חייבים להפריד את עצמנו מהסביבה הבא אנחנו חיים. הסכסוך עם הפלסטינים הוא הבעיה שלנו, ואותם אנחנו רוצים לספח. תגידו לי, השתגענו? אם לא ניפרד מהם, הם יהיו חלק ממדינת ישראל. אם לא ניפרד מהם, ישראל תהיה פחות יהודית ופחות בטוחה. חייבים להיפרד מהפלסטינים עכשיו. הסאונד מלחיץ, הבעות הפנים מביטות, הפחד מתפזר בכל חלק בגוף. כדי למנוע את הסריט האימים, נבנתה לפני שנים חומת הפרדה שלכאורה אמורה ליצור הגנה על אזרחי ישראל. חומה שמפרידה את הגדה לשברי אוכלוסייה, שלא מאפשרת רצף טריטוריאלי פלסטיני כלשהו. כמו שיעל ברדה מעידה, אי אפשר להמעיט מהערך של גוש הבטון בימים אלו. אם לא נעשה גדר, מה יהיה עם הרוב היהודי? אם לא נעשה גדר, איך נשמר את הצביון שלנו? כאילו הגדר, הבטון, עושה צביון. אשכרה, אתה אומר לעצמך, מה יש בבטון הזה? מה יש בו? מה יש שהוא נותן לתוך ה... מה יש שם? הגדר נותן לך את הצביון?
או שקיום חברתי משותף, ערכים משותפים, הכרעה של איך אתה רוצה לחיות ומה, זה מה שעושה לך צביון. אז למרות תיאומי הגנרלים והפוליטיקאים העומדים בשער וזועקים בהפרדה, יש יוזמות ששמות במרכז את החינוך לחיים משותפים כבר מגיל הגן. יוזמות שקושרות בין העמים ולא מפרידות. ביוזמות אלו לומדים על החגים של שני העמים, השפה וההיסטוריה, והן מקודמות בעיקר על ידי הורים ועמותות, בזמן שהמדינה מובילה בדיוק בכיוון ההפוך. בואו נקשיב לכמה קולות מאותן היוזמות. אני רוצה להתקיים פה בקהילה הזאת ולהתקבל כמו שאני. אני רוצה לדבר על העוולות שעברו העם הפלסטיני. אני רוצה להיות אמפתית לדברים שהעם היהודי עבר. ב-2015 היה את הגל טרור ואז החלטנו להיפגש. ובעצם אני ואמיר ביחד יצרנו את המפגש הזה. התרה של המפגש הייתה איך לשמר את היחסים הטובים עם עברון. ומתוך זה, על הרעיון של לייצר משהו יומיומי שבאופן טבעי קורה ולא צריך להשקיע בו אנרגיות כשהוא קורה, אלא ההורים באים לגן, שמים את הילד שלהם בגן, עצם זה מייצר את המפגש. ופתאום בתהליך הזה התחלנו להכיר את האנשים עם שמות, את הבתים שלהם, פעם ראשונה שהיינו בבתים שלהם במזרה, ואת רואה שזה משפחות רגילות, ויש להם בתים רגילים, והחיים שלהם הם כמו שלנו. פשוט שם, ואנחנו פה, ואנחנו ממש לא מודעים לזה. זה שנה שנייה שהבנות שלי נמצאות במקום הזה. זה באמת בית שלהם. טוב לי לראות את הילדים שלי, הבנות שלי. הם כן, קצת עברית, קצת ערבית. אני מרגישה שהן מתפתחות. אני לא מרגישה שהבנות שלי רחוקות ממני. זה הבית שלהם השני. מעבר למערכת חינוך דו-לשונית כזו או אחרת, מסקרן להבין מה צעירות וצעירים פלסטינים החיים בגבולות המדינה חושבים על חיים משותפים. اذا احنا تقبلنا اليهود اذا اليهود تقبلونا ما يطلعوش يعني يطلع علينا كمستوى واحد ممكن يصير في تعايش بسان ليش لا يعني ممكن يصير يهود وعرب اللي طلعوا من بلادهم بلا ما يرجعوا لهون فيش شيء اسمه تعايش يعني مقتنعين انه الشيء ممكن ممكن يصير في تعايش ممكن نعيش مع بعض ببلد واحد ואיך מקבלים תושבי בית שען, העיר שהוקמה על חורבות הכפר ביסן, את האפשרות לחיים משותפים? אני אין לי בעיה עם זה, שיבואו לפה ערבים. יש פה הרבה שמתנגדים לזה, אני אין לי בעיה, אני רוצה לחיות בדיוקים עם כולם. זו החלטה לא שלי, זו החלטה של הממשלה. אין לי גזענות, אז אני לא אכפת לי. בימים בהם השיח הפוליטי הולך והופך עוין לזכויות אדם, כשפוליטיקאים מציגים חורבות של שכונות מגורים אזרחיות כמשהו להתגאות בו, יוזמות אזרחיות עצמאיות בתחום החינוך מביאות אור שונה לחלוטין. גם בתחום המדיני, שבו המילה שמאל הפכה להיות גנאי, והשבירה ימינה היא המפתח לזכות בקולות, יוזמות אזרחיות מביאות אור אחר לחלוטין. צדק במקום חורבן, שוויון במקום הרס, חלוקה הוגנת במקום דיכוי. הדוברת הראשונה שלנו היא רעות הורן, מנכ"לית עמותת אנימלס לשעבר אנונימוס לזכויות בעלי חיים. רעות תציג סיכום של ההישגים הפוליטיים של התנועה, הפעילות בכנסת האחרונה, החשיבות של מעורבות פוליטית ואיך כל אחד בעצם יכול להשתלב בפעילות פוליטית בכנסת. רעות, בבקשה. ערב טוב, אני מתרגשת לראות פה כל כך הרבה אנשים, אנחנו מצפים לעוד הרבה יותר. אני אפתח בוידוי. לפני שהייתי מנכ"לית אנימלס, הייתי הלוביסטית של העמותה. כל יום התרוצצתי במסדרונות הכנסת, רדפתי אחרי פוליטיקאים ודיברתי איתם על בעלי חיים. זה היה מאוד יעיל, היו לנו הרבה הצלחות, אבל ברמה האישית, בכנות, לא ממש אהבתי את העבודה הזאת. לקום בשש בבוקר, הנסיעה לירושלים, לפעמים נעלבתי מהתנהגות של אנשים. אבל מה שהכי שיגע אותי, יותר מכל דבר אחר, היה עניין הקפה. היה חסר לי פשוט קפה עם חלב סויה. רק לפני 5-6 שנים בכנסת לא היה חלב סויה. אז אני יושבת במזנון הכנסת עם העוזרים הפרלמנטריים ומקטרת. איך זה שאין חלב סויה? הם קוראים לעצמם מזנון? ומה עם שומרי הכשרות? הם לא צריכים קפה. וגם אני מספרת על אתגר 22, שבאותם ימים היינו בפיילוט שלו, סיפרתי להם איך זה הולך להיות פרויקט שיסחוף אחריו עשרות אלפי אנשים, לנסות טבעונות במשך 22 יום,
בליווי תזונאיות קליניות וטבעונים ותיקים. יום אחד ניגשה אליי חברת כנסת ואמרה לי שהיא רוצה לעשות את האתגר ולנסות טבעונות. זאת הייתה חברת הכנסת תמר זנדברג, שהיא טבעונית עד היום ובזכותה יש גם מנות טבעוניות בכנסת. מאז הרבה דברים השתנו. שלושה ח"כים עברו את האתגר, הם עדיין טבעונים. את הכנסת האחרונה סיימנו עם ארבעה ח"כים טבעונים. כשאני מספרת על זה לפעילים ממדינות אחרות, הם בשוק. אנחנו רואים פה את החגיגה הטבעונית השנתית במזנון הכנסת שכבר הפכה למסורת. הניצחון במאבק על הקפה במזנון זה דוגמה שקצת ממחישה איך מתנהלים דברים בכנסת. מוצאים את היתרונות, מוצאים שותפים לדרך, והכי חשוב, בהתמדה, יום אחרי יום, חופרים לח"כים. ולחפור זה כוח העל של כל טבעוני וטבעונית. אז בכנסת חופרים לח"כים וזה עובד, זה כמובן לא מתכון בטוח. חלק מהמאבקים הצלחנו, חלק מהאתגרים מלווים אותנו עד היום. בשני העשורים האחרונים שבהם אנימלס פועלת מול הכנסת, מול הממשלה והתנועה שלנו בכלל, הגענו לכמה הישגים מהפכניים בקנה מידה בינלאומי. איסור על פיתום אווזים, סגרנו תעשייה רביעית בגודלה בעולם. איסור על ניצול חיות בר בקרקסים, כשמדינות שנחשבות מתקדמות, עוד התירו מופעי פילים, אצלנו זה כבר היה היסטוריה. איסור על כליית חזירות בכלובי הריון, הישג מדהים שלצד השותפים המדהימים שלנו מתנו לחיות לחיות, הגענו אליו, גם הוא הישג בקנה מידה בינלאומי. בואו נראה מה השגנו בכנסת האחרונה, שוב, לצד השותפים המדהימים שלנו מתנו לחיות לחיות, עברנו את הקדנציה האחרונה עם הישגים רבים. הגדלת תקציבים למניעת התרבות של כלבים וחתולים, מהלך שהובילה נורית קורן. החמרת ענישה בעבירות התעללות, מהלך שהוביל איציק שמולי. חובת עיקור וסירוס של כלבים בהסגרים ושיפורים באכיפה. החל תהליך לשינוי פקודת הכלבת ביוזמת שרן השכל. הצטרפנו למאבק של החברה להגנת הטבע, שהוביל לזה שהותקנו תקנות שמגבילות דייג במכמורת, בספינות מכמורת. קומבינת הכלובים, העברת מאות מיליוני שקלים מכספי ציבור לבניית כלובים צפופים לתרנגולות. דאגנו לחסום אותה, זה יצא מחוץ לחוק ההסדרים. לצערי משרד החקלאות עדיין מנסה לקדם את זה, ואנחנו נמשיך להילחם על העניין הזה גם בקדנציה הנוכחית. התקבלה החלטה להגדלת תקציב צער בעלי חיים ב-6.6 מיליון ש"ח, כולל הוספת תקנים לנושא, הקמה של ועדה מייעצת והוראות להגברת ההסדרה והאכיפה. והצעת חוק להפסקת המשלוחים החיים אושרה בממשלה ועברה בקריאה טרומית בזכות עבודה חשובה של מיקי זוהר, גלעד ארדן, תמר זנדברג, יעל כהן פארן, יעל גרמן, מרב מיכאלי, שרן השכל ונורית קורן, וכמובן עוד הרבה מאוד שותפים אחרים. אנחנו נמשיך לעבוד על ההצעה הזאת עד שהיא תושלם בכנסת הקרובה. חברים, תראו כמה דברים עשינו. זה מדהים. נכון שרוב העבודה היא עדיין לפנינו, אבל אסור לנו להמעיט בכוח שלנו. תחשבו מה נוכל להשיג אם נפעיל נכון יותר את הכוח שלנו, לאיזה הישגים מדהימים נוכל להגיע. נכון שלתעשייה יש לובי חקלאי חזק ויש הרבה כסף, אבל לנו יש כוח הרבה הרבה יותר גדול. הצדק בצד שלנו. הציבור בצד שלנו. מיליון ישראלים מבינים שבעלי חיים זה לא אוכל. 86% מתנגדים למשלוחים החיים. רוח התקופה בצד שלנו. ישראלים דורשים חמלה לבעלי חיים, ומכל זה יוצא שהפוליטיקאים צריכים אותנו לא פחות משאנחנו צריכים אותם. ישראל עשתה התנועה שלנו, בישראל עשתה מהפכה מדהימה בדעת הקהל הציבורית,
והגיע הזמן שהמהפכה הזאת תגיע גם לכנסת. זה יקרה אם נעבוד נכון, אם לא נירתע מפוליטיקה. נשים את הציניות בצד וניכנס לזה בכל הכוח. פעילות פוליטית היא לא רק ביום הבחירות. לצורך העניין גם לא רק ביום של הפריימריז. המטרה שלנו היא לתת לנבחרי ציבור תחושה מתמדת שאנחנו בחרנו בהם, הם מייצגים אותנו והם חייבים לנו דין וחשבון. כדי להצליח בתחום הפוליטי אנחנו צריכים לפעול בארבעה אפיקים במקביל, פעילות פוליטית, תקשורתית, משפטית ופעילות שטח. אז איך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו הופכים כל אחת וכל אחד מכם יכול להפוך להיות הקול של בעלי החיים בכנסת בחמישה צעדים פשוטים. דבר ראשון, המקלדת. היא לגמרי בידיים שלכם. אנחנו חייבים להגיד לפוליטיקאים מה אנחנו חושבים, אחרת הם פשוט לא ידעו, והדרך הפשוטה לעשות את זה, זה עם המקלדת. אנחנו מקבלים הרבה פעמים קריאות לפעולה, לכתוב לפוליטיקאים על הוול, לשלוח להם אימיילים, ופעילים באים ושואלים אותי, תגידי, מישהו בכלל קורא את זה? התשובה היא, כן, חד משמעית. אמרנו לשים את הציניות בצד, בכנסת יש גם אנשים נפלאים, שרואים את עצמם כעובדי ציבור והם רוצים לעשות את הדבר הנכון, והם או העוזרים שלהם קוראים את הדברים האלה. אני רוצה לשתף אתכם שבתחילת המאבק נגד פיתום אווזים, אנחנו נחלנו כישלון כואב כשהכנסת אישרה לפטם אווזים. חודשיים אחרי הייתה לנו הזדמנות נוספת בדיון מקביל נגד פיתום ברווזים. הפעם אנחנו ביקשנו מהתומכים שלנו לכתוב לחברי כנסת ולבקש מהם לא לאשר את התקנות. אנחנו לא ידענו, תהיה לזה השפעה, לא תהיה לזה השפעה. ביום הדיון, הח"כים סיפרו שהם קיבלו המון מכתבים. אחד מהח"כים סיפר בוועדה, משולם נערי, סיפר בוועדה שהוא קיבל מאות מכתבים, אפילו מילדים בני 13, כל אחד כתב בשפתו, תרחמו על האווזים. הוועדה החליטה לא לאשר את התקנות. הח"כים קראו והושפעו. זה כמובן לא היה הדבר היחיד שעשינו, אבל זה בהחלט משפיע ביותר. עכשיו לקראת הבחירות אנחנו העלינו אתר שמאפשר בלחיצת כפתור לשלוח מיילים לכל ראשי המפלגות. אני ממליצה לכולנו להיכנס ולשלוח. עד עכשיו נשלחו, בדקתי לפני יומיים, זה היה מעל 17,000 מיילים. זה מדהים. זה מראה לכם כמה כוח יש לנו. ועדיין אנחנו חייבים הרבה יותר, שלא יהיה לכם ספק. הצד השני, תנו ועדה בחייבונים של המשלוחים, את הקול שלהם שומעים היטב בכנסת. אנחנו צריכים לדאוג שחברי כנסת ישמעו אותנו הרבה הרבה יותר. האימיילים זה הדרך שלנו להראות לפוליטיקאים שיש לנושא הזה עניין ציבורי, שהקהל שלהם אכפת לו מבעלי חיים ואנחנו מצפים מהם לפעול. דבר שני, לפגוש את חברי הכנסת. כי לא מספיק לכתוב להם, אנחנו צריכים להסתכל להם בעיניים. בגלל זה כל כך כל כך חשוב שבאתם לפה היום. עכשיו בתקופת הבחירות זה קל מתמיד לפגוש אותם בחוגי בית, בכנסים. תראו את שחר המדהימה שעוקבת אחרי כל הפוליטיקאים בטוויטר ולא מפספסת הזדמנות לסלפי עם חברי כנסת, עם שרים, עם הבן של ראש הממשלה, ועל הדרך שיחה צפופה על המשלוחים החיים. זה ההזדמנות שלנו. אמרנו שפעילות פוליטית היא לא רק ביום הבחירות, אבל בגלל שאנחנו כן בתקופת בחירות, הם כל היום, כל יום, כל היום, מתרוצצים מחוג בית ברעננה לכנס בראשון לציון או פאנל באוניברסיטת תל אביב, לוחצים ידיים, עונים על שאלות. כשהם פוגשים אותנו במקומות האלה, הם רואים בנו בוחרים פוטנציאליים. זה עמדת כוח. עכשיו, פעילים מסוימים לפעמים אומרים לי, אנחנו לא רוצים להפריע, אנחנו חוששים אולי לא להגיד את הדבר הנכון. תרשו לי לחדש לכם, הפוליטיקאים מתים לפגוש אתכם. הם מאוד נהנים מתשומת הלב הזאת, גם אם אנשים מאוד עסוקים, הם ישמחו לסלפי. איך פונים לח"כים? בחיוך, בנימוס. תזכרו שאתם השגרירים של בעלי החיים. יש שתי אופציות, אפשר ללכת על האופציה התכלסית,
לשאול אותם מה העמדה שלהם בנושא כזה או אחר. אפשר גם להתחבר איתם קודם, להחמיא להם על מהלך מוצלח שהובילו בנושא אחר, לספר להם שאתם חברי מפלגה, אם אתם חברי מפלגה, או לבקש סלפי יחד. אני רוצה שנייה שנדמיין את עצמנו. מגיעים לחוג בית, וברגע הנכון, אנחנו מרימים את היד, מבקשים לדבר, ואומרים, ערב טוב, רציתי להעלות נושא שקשור לצער בעלי חיים. אולי שמעת על המשלוחים החיים? ואז אתם מסבירים בכמה מילים. אנחנו מייבאים חיות מהצד השני של העולם באוניות צפופות, רק כדי לשחוט אותם כאן, זו התעללות איומה. ומוסיפים שאלה בסוף, נשמח לשמוע מה עמדתך בנושא, ואיך אתה מתכוון לפעול כדי, את מתכוונים לפעול כדי להפסיק את ההתעללות הזו. מה שהמועמדים יענו לכם, זה כבר לא בידיים שלכם, אבל המסר עבר. הקהל הפוטנציאלי שלהם, קהל הבוחרים הפוטנציאלי שלהם, אכפת לו מהנושא הזה, והוא מצפה מהם לפעול בנושא. דבר שלישי, משתתפים בדיונים בכנסת. אני מצאתי את עצמי לא פעם בדיונים על כלובי סוללה, כלובים צפופים לתרנגולות, לצד הילה ויוסי, מסביבנו עשרות לולנים. רובם לא אמרו מילה אחת כל הדיון, אבל הם היו שם, חברי הכנסת ראו אותם, וזה לא יאומן כמה כוח יש לזה. זה הרי לא מייצג בשום צורה את הגודל שלהם באוכלוסייה. יש הרבה יותר טבעונים מאשר לולנים. אבל ברגע שהם שם ורואים אותם, זה לגמרי השפיע על השיח. לפני כמה חודשים התארגנו, והפעילים האלופים שלנו באו לדיון על כלובי סוללה וכבשו את השולחן, וזה לגמרי שינה את הדינמיקה. אז בפעם הבאה שאתם שוקלים, אם שווה לבוא, לא שווה לבוא, זה לגמרי שווה את זה. מפגינים. בקדנציה האחרונה אנחנו הפגנו לא מעט מול הבית של כחלון בחיפה, דרשנו ממנו להחזיר את המכס על העגלים במשלוחים החיים. לקראת ההצבעה בממשלה, חששנו, לא ידענו אם הוא הצבעה בממשלה על החוק נגד משלוחים חיים, חששנו שהשר יתנגד, לא ויתרנו, המשכנו, הפגנו, וקצת לפני ההצבעה קיבלנו את המסר שהשר יתמוך, רק אם אפשר לבטל את ההפגנה שתוכננה שם, וככה באמת היה, השר תמך, אנחנו מקווים שהוא יתמוך גם בקדנציה הבאה, ואם לא, אנחנו שם כדי להזכיר לו. אם הייתם אי פעם בהפגנה מול הכנסת, מול הממשלה, עומדים בשמש עם שלט, פעם בחמש דקות עובר רכב, וקשה שלא לתהות, מישהו בכלל יודע שאנחנו פה? חשוב לי שתדעו, ב-100% מהמקרים, מדברים בתוך הכנסת על ההפגנה שקורית בחוץ. ההפגנה שקורית בחוץ מראה לחברי הכנסת שיש ציבור שהוא סופר נחוש של הפעילות שלהם בעד או נגד בעלי חיים, יש מחיר פוליטי אמיתי. מתפקדים, בטח שמעתם על הפרויקט הנפלא של ויגן פרנדלי, משפיעים מבפנים, אני לא אפרט על זה, עמרי אחריי ידבר על זה בהרחבה. אני רק אגיד שזה דרך נפלאה להשפיע על האג'נדה של המפלגות מתוך המפלגה, לכו על זה. אז דיברנו על כותבים שכבר בהפסקה אני חושבת כולנו יכולים להיכנס לאתר, לשלוח אימייל, לדאוג שעוד 5 אנשים שהם לא אקטיביסטים גם ישלחו אימייל. פוגשים את חברי הכנסת בחוגי בית, משתתפים בדיונים, מפגינים ומתפקדים. בכל מאבק מן סתם יהיו לנו הישגי ביניים וגם רגעים קשים ומשברים, והדרך להצליח זה להמשיך בהתמדה ובנחישות ולא לוותר גם כשקשה. שתהיה קדנציה מוצלחת לנו ובעיקר לבעלי החיים. תודה רבה.